שלום לכולם, זאת יערת מפארטי טיים. הווידאו הבא עוסק בגיבווי מדליק ליום העצמאות. גם פרוזן זה אותו קונספט, זה ממש אותו קונספט. חוץ מזה שעל זה יש דגל ישראל, מן הסתם. אז אוקיי. ילדים מתים על סוכריות עוגה. הם פשוט מכורים לזה. מי שמוציא את המקרות סבא מהימי הולדת, חבל למה, כי הם פשוט ממש אוהבים את הדבר הזה. אז עושות להם גיבווי על השולחן של סוכריות. זה אחלה פתרון וזה כיף. מדובר על הכוסיות יין הקטנות שקונים להם לקידוש. אני לוקחת את זה, ממלאה, סוכרות צבעוניות, ממלאה, מכניסה לשקית צלופן. עכשיו, מה שחשוב פה זה לא לתת לזה לברוח, אוקיי? היא פשוט מצרה אותו משתי הצדדים וסוגרת עליו בדבק. אוקיי, פה הצמדתי את זה עם דבק נייר, אבל זה לא מספיק כי זה לא יישב טוב. אני צריכה לשים דבק מהתחתית לכיוון למעלה כדי שזה יישב נכון שקית. בצורה כזאת. עכשיו הדבקנו אותו, יישב טוב. מה שנתן לנו זה לקשור עם טאג. כפי שאמרתי בסרטונים הקודמים, עשיתי קובץ להורדה. הילדים צריכים לגזור את הפסים האדומים ואת הפסים הכחולים צריך לקפל. יוצא לנו בעצם יריות כאלו, מקפלים אותם ומחוברים אותם, מחברים להם חוט. אנחנו לוקחים חוט, עושים לולאה, את הלולאה עצמה משחילים בחור, ככה, ואת שתי הקצוות עכשיו מכניסים לתוך הלולאה. זהו. יש לי עכשיו טאג. מה שנותר לי זה לקשור אותו. בצורה הזאת סובבתי אותו. עכשיו הוא מודק. ויש לי רק לקשור את זה. זהו. קשרנו. זה הגיבווי שלנו. אחלה גיבווי לעצמות. ממש.